מה עושים בשמשון ביום העצמאות? ממשיכים בעבודה שוטפת לשמוע על ביטחון המדינה. ביום העצמאות הצנחנים שומרים לנו על הגבול, על גבול הצפון. שומרים על המדינה, כמו יתר הצבא. עבור התותחנים, יום עצמאות זה יום של שגרה, של משימות, בכדי שעם ישראל יוכל לחגוג וליהנות כמו שצריך. הצבא שלנו, במיוחד חיל האוויר, הוא ערוך מוכן לכל דבר שיכול לקרות. יוצאים, שומרים על הקווים, שכל עם ישראל יוכל לנוח בבתים, בביטחון. יום עצמאות זה יום בו אנחנו תופסים מתכוננות, כמו שאר החיילים של מדינת ישראל, כי אנחנו יודעים שזה יום רגיש. ביום העצמאות, כפי עובדים קשה בשביל שיהיה שקט במדינה הזאת. יום העצמאות בשבילנו במערך האיסורים זה יום עבודה מאוד קשה בשביל שכולכם תוכלו ליהנות בשקט מיום העצמאות. אני חושבת שמדינת ישראל יכולה לישון בשקט בלילה בזכות איסוף קרבי. כשאנחנו בשמיים, אתם יכולים להיות שקטים. יום העצמאות בשבילי זה שכל בן אדם במדינה מתרכז רק ממה שטוב במדינה ומשתדל כמה שיותר לשמוח ולחגוג. זה יום בו אני הולכת בגאווה ברחבי מדינת ישראל ואומרת שיש לנו מדינה יהודית. להדגיש את החירות שלנו פה, וזה אחד הימים הכי חשובים השנה. יום עצמאות זה יום התקומה שלנו. זה יום שאנחנו כעם וכצבא אומרים לכולם שאנחנו פה ואנחנו לא נלך לשום מקום. קיבלתי מצה"ל ערכים, הרבה הזדמנויות להתפתח, להוכיח את עצמי, לגלות דברים חדשים, להכיר אנשים, להכיר את הארץ, להכיר את המדינה, לעשות דברים שבדרך כלל, מה זה בדרך כלל? בחיים לא יוצא. בלי צה"ל בסופו של דבר לא נהיה פה. אם אתה חלק מהמדינה, אז אתה צריך להיות חלק מצה"ל. להראות שאף אחד לא יכול להזיז אותנו מפה. לשרת בשבילי זה להקנות ביטחון באזרחי מדינת ישראל. מצטיין, זה לתת מעצמך קצת מעבר למה שחיילים אחרים נותנים, להיות מודל. בשביל המדינה הזאת אני אעשה כל מה שאני יכולה. הדברים החשובים בסופו של דבר זה להגן על המדינה. אנחנו עושים בדרך את מה שצריך. כל אחד יכול לתת את הטיפה מעבר שלו, ואם כל אחד יעשה את הטיפה מעבר, הכל יהיה הרבה יותר. מה אני מאחל לכם ליום העצמאות? אחדות. שלום. שקט. המון גאווה ישראלית. בריאות, אושר, הצלחה. תהיו גאים שאתם בארץ הזאת. אין לי ארץ אחרת. תעשו חיים, תהנו. תשמרו על עצמכם ועל מי שמסביבכם. שכל הילדים שלנו במדינה ימשיכו כל חייך. שנמשיך להיות טודו חונטו. שיהיה חג שמח. שיהיה יום עצמאות שמח. חג שמח. חג עצמאות שמח.